מה מאחד את כל ההורים? כל החתך של ההורים, אתם יודעים מה מאחד? של כספי, של הבת שלך. לא שאלתי את השאלה הזו, אני אשמח לדעת. אתם עושים, היא עשתה את הסקר הזה וכתבה ספר, ומה שמאחד את כל ההורים בחתך הזה של הרמות האלה, זה שהם טוטליים לילדים שלהם. נכון. אז יגידו לך, מתערב, לא מתערב, אני לא קונה את זה. אנחנו הורים מעורבים, אבל לא מתערבים. אנחנו בחיים לא נגיד למאמן, למה ככה, למה לא, למה הוא על הספסל, למה הוא היום הוא בלם, למה היום הוא קשר. בחיים לא, בחיים לא התערבנו למאמנים. דיברת פעם מאמן? מאמן זה כאילו ממש לא. אי אפשר לדבר עם מאמנים, גם זה לא ענייננו. אם המאמן מחליט, דן קיבל הוראה, דן פועל. היו כמה משברים. המשבר הראשון זה משבר ההורים, השני זה המשבר הכספי. והמשבר השלישי בגדול זה הילדה, שבגדול לא הסכמתי שהיא לא תלמד. נושא הכסף גם כן הסברתי, נושא כל הטיסות שהיה לה לחול, שזה המון כסף שיצא מכיסנו, וכל השיעורים הפרטיים. אף אחד לא תומך? בהתחלה לא. מאז שהם קטנים, הם צריכים להביא תעודה בסוף המחצית למאמן. התעודה הבודקת שאתה תלמיד טוב, בלי תעודה אתה לא יכול להמשיך, כי המאמנים דורשים את זה במכבי תל אביב. אין דבר כזה לא ללכת לבית ספר, אבל הוא עשה בגרות מלאה וגם האחים שלו, כי חשוב להם ללמוד. לך היה חשוב? מאוד, מאוד, מאוד. גילוי נאות על מי שיושב פה, על דן, תלמיד נדיר פה, אני לומד לידו כאן בקריירה האקדמית, באמת. אני אומר, רק הוא חר, הוא ככה, עושה מבחנים. קודם כל הוא ממושמע, הוא ממושמע. הוא עושה מבחנים ככה, הוא עושה, הוא מסתיר, הוא לא נתן העתיק, הוא קם מאלה, אתם מכירים את אלה? גם אם הספורטאי, הילד שלכם לא יצא אלוף עולם ולא יהיה ולא יצג את ישראל באולימפיאדה, אתם תקבלו ילד שיעריך כל דבר שעשיתם בשבילו בחיים. מגיע, זה לא... חבר'ה.